בעזרת כלי הדיפלוימנט שלנו, אתם יכולים לשתף את התוכנית שלכם עם קולגות מהצוות ומהארגון שלכם. או גם עם קולגות לא מהארגון שלכם, משתמשים ולקוחות. מה שחזק ביכולת הזאת ומשותף לכל מי שאנחנו מעבירים אליו את הקוד, זה שלכולם אין MATLAB על גבי המחשב שלהם, אבל הם יכולים להריץ את התוכנית הזו כאילו לא היה להם MATLAB על המחשב. אז כשאנחנו רוצים לייצר אפליקציה ולשתף אותה בסביבה שהיא לא MATLAB, אנחנו נקמפל אותה על ידי MATLAB קומפיילר או קומפיילר SDK, נשתף אותה, ומשתמש הקצה יוכל להריץ אותה ללא MATLAB במחשב הקצה. הן מבחינת כמות האנשים שהיינו רוצים לשתף איתם את המידע שלנו, והן מבחינת כמות האפליקציות והוורסטיליות שניתן להפיק ולשתף, שלושת אופציות הקימפול מאפשרות את הפרמטרים האלו בסדר עולה. מבחינת קימפול עם עבודה עם המטלב קומפיילר לאפליקציה סטנדלונית, מדובר נטו בדבר מטלבי שקימפלתי ואני מעוניינת לשתף עם האנשים בצוות שלי או בארגון שלי. אם אני מבצעת קימפול באמצעות ה-Web-Upserver לאפליקציה בחנות אינטרנטית, אני יכולה לשתף את האפליקציה שבניתי עם מספר רחב יותר של משתמשים שאין להם גישה למטלב. ומבחינת העבודה עם ה-Production Server, אז כאן מדובר באמת ביכולות רחובות יותר, מכיוון שניתן באמצעותו גם להתממשק לשפות אחרות וגם לכמות מורחבת אף יותר של משתמשים. מבחינת יתרונות, חשוב להכיר. דבר ראשון, בתצורה כזו אתם יכולים לשמור על הקוד שלכם. לדוגמה, אתם יכולים לשתף את האפליקציה שלכם כ-stand וכך הקוד שלכם לא ייחשף. יתרון של ה-SDK זה שאתם יכולים לבצע אינטגרציה של הקוד שלכם עם סביבות אחרות, וכך לנצל את הפונקציונליות ואת יכולות הויזואליזציה השונות של MATLAB. בנוסף, בצורה כזו, צוותים עובדים טוב יותר ביחד, ואפשר להעביר מידע בקלות אחד לשני, ובכך לחסוך זמן, בדיקות ועלויות מיותרות. וכן, ניתן לנצל את יכולות הארגון שלכם ולשתף פעולה בין כל האלגוריתמים השונים. אם אתם בתחילת הדרך ועדיין לא התנסיתם בבניית אפליקציות, אז תוכלו להיכנס לסרטון שלנו על בניית אפליקציות בסביבת האפ דיזיינר, הקישור נמצא מתחת לסרטון הזה. מופיע שם גם קישור לדוגמה של מאטוורקס, שעוברת איתכם שלב אחרי שלב בשלבי הקימפול.